מצליח לאורך כל הניגון, משתדל, יותר נכון משתדל, לא מצליח, לרקוד עם משהו על הראש, זה יכול להיות בקבוק. אריק שיפמן ידגים לנו, בעיקרון יש לו בקבוק מיוחד, כבר 350 שנה, נכון הבקבוק הזה? בקבוק עם וודקה. הוא עכשיו בדיוק בתיקון. הוא בתיקון, שלח אותו פה לזה, אתם יודעים איך לוקח פה זמן בארץ. אז נשתמש במה שיש. אבל גם אם אתם תשימו משהו על הראש, המסורת מספרת שמי שמחזיק מעמד עד סוף הניגון, הרבה בריאות, הרבה הצלחה, פרנסה, ודברים טובים קורים. למשל, קרה לנו מקרה, תמשיך עם הניגון הזה. קראנו מקרה שהופענו פה במרכז העיר, נתנו לנו דוח, מהר רצנו, ניגענו את הניגון הזה, ביטלו את הדוח. כן? אז אנחנו נעשה, שימו משהו על הראש, זה יכול להיות בקבוק, יכול להיות נעל, יכול להיות תיק, יכול להיות טלפון, עדיף לא משהו יקר, יכול להיות חפצים יותר כבדים שיש פה, כן? ותנסו. להזיק זה לא יכול, כן?
זה השלב שלו, מסאז' הקלרינט. כן, זה קצת.